סרטון על, נו. Call of Duty Black Ops 2! טוב, היום אנחנו נשחק. בהייג'אקט. פה חברי נועם. היי. אנחנו הולכים לשחק בהייג'אקט. אנחנו עם בוטים ומול בוטים. אני מזהיר אתכם, הבוטים רוצים לגנוב קילס. טים דף מאץ'. אני משחק עם סט שחבר שלי בנה לי. אני למעלה. אני למטה. בינתיים אנחנו שמים לכם קצת שירים. ברקע. תדעו, אני רוקד. אני מזהיר אתכם, אני גרוע במשחק הזה, יונתן שכנע אותי לשחק בו, כי הוא לא רוצה לשחק לבד. כאילו אני טוב במשחק הזה, יונתן. לא, זה בעולם. נעלבתי, אבל נתגבר. רגע, אתה גם אומר שאתה לא טוב. אתה יודע? תודה בקי. אם זה היה ליגה הייתי עושה, אם לא היית גונב לי הייתי עושה פנטה. ואולי, הקסה. לא. כן, הקסה. טנטה. כבום! יש לי מכונת עירייה. יונתן תחפה עליה שאנחנו מגיעים אותה. טוב, בינתיים, מה יש לומר? תחפה עליי שאני עולה. אין בדיוק מה לומר עכשיו. מעולה, יש לי גרנייד לנצ'ר. לא רוצה, הרגו אותי. מישהו בא להרוס את המכונת עירייה. גרנייד לנצ'ר. אני מטורף. וואי, אני מת על הכלבים, כשאני מגיע לכלבים ו... וואי, תסתכלו, זה דבר אלוהי. כלבים וסוורם, דבר אלוהי. אם אתם משחקים בבלק אופס, קחו את זה. ובדרך כלל תיקחו גם את המטוס. מכונת עירייה אולי. אפשר גם מטוס. מכונת עירייה אזור לכם אם תשימו אותם פה למעלה ופה למעלה. הנה, אני אראה לכם כמו שנועם שם. ממש בקצה. תסתכלו עליו, עושה לכם מלא קילים. כן, אני אגרוש לנו קבל מזה נקודות. ואני צריך גם לקחת את החללית שאני יכול להשתמש, אבל עדיין לא, כי... הוא השאיר את זה כהפתעה. כן. אני מסתובב עם גרנייד לנצ'ר, שזה לא הפתעה כי יכול להשכים עלי, נכון יונתן? קצת נחלשת עם נייפים. אני יודע, פעם הייתי טוב עם זה, הייתי מוריד אתכם כל הזמן עם מיליאשן. לא, מה שקרה שאתם התחלתם לשחק עם און. ולהשתפר. היום משפרים בסוף. אבל אז גם אני הייתי משתפר אתכם. ואז השארתם אותי מאחור. וואי, לאן באו מאחורה?
לאט כזה, ברוגע. אני אציג עוד פעם את הכלבים, אז אני אראה לכם מה מיוחד בהם? המטוס עושה. פאק, יריות, מה אני אעשה? תתאבד. בואו. אל תבוא. גנבתי. טוב. איזה כדור אחד אחרון עם הגרנייד לאנצ'ר. אני שנייה. נלך לא, זה קוזי, אני אתקדם. ואני אראה לכם מה המטוס עושה. מה? טוב, חווה את המוזיקה? טוב, עד לפה זה היה זה. טוב. נעשה עוד משחק? כן, אני אשמח. נראה לך שנקרא להוא? לאח שלך? בסדר. טוב, חב הצטרף אליי אח שלי, ששמו יאלי, שיש לו גם ערוץ יוטיוב. נשים לכם אותו בדסקריפשן. מה זה חייב בחיוך מוזר? אוקיי, הוא לא רוצה, הוא מחייך את החיוך המפחיד שלו, לא רוצה. די, אני מתחבא מתחת לשמיכה של יונתן. טוב, עכשיו... אני עושה בכי בלילה מתחת לכרית. ואז הוא זורק אותי. היי, מה נשמע? אני יאלי עולייני. אז הוא... הם ישימו בקיצור את הקישור בדסקריפשן. רגע, באיזה קבוצה להיות? תהיה בכחולים איתי. נראה לך? לא, עכשיו אני מול שניכם. ועוד שני בוטים. ביי לנסות, תנו לי. אבל אנחנו בסרטון, עזוב. נו? די, נו, מה רגע, חוכמה? אתה תצלם את זה? אני רוצה לדעת. כן. תצלם את זה יונתן? לא, כן. לא עצרנו, זה עדיין מצלם. קדימה. שניכם ועוד שני בוטים מולי. יאללה. אוקיי. נקרא לך סבבה. ביב של הביב של הביב שלך. כן, זה לא יקרה. כן, לא כזה יעבוד. זה לא יקרה. וואי, שעה כמו No שעה way, וחצי. man. No way, man. אני קורא את יאללה, שניכם עם בוא נתחיל. האצבע שלי. האצבע של הפינק. מקווה שזה לא אצבע מלוכלכת. אבל אל תתיזו במסכים, בסדר? אוקיי, סבבה, אני רק אציץ במצלמה. צוחק, אבל יאללה, בוא נתחיל פשוט. יאללה, נחבא לך שלט. וזה מפריע לי! רגע, מה? למה תמיד איפה אני איפה שנחבא למה? שלט? מה לעשות? אין מה לעשות, זה תמיד אצלך. מה נדפק עם השלט שלי? יונתן, זה חזק. כן? אני גנבתי לך קים. קיצור, סרטונים שלי ממש טובים. מילא יש לי רק 3 לא הייתי מבטיח את זה. עם איכות קצת גרועה, אבל במילא. מי החליט שהסרטונים שלך לא גרועים? די, זה עושה סרטון לדבר הזה. מה נדפק עם השלט שלי? נו, באמת! די, מולנדו. מה נדפק עם השלט? די, אני יורה ברצפה. מוני, תביא לי רגע את המטען פשוט. איפה הוא? רגע, חייב רגע מטען. לא נגעתי בכלום. די, לנדו. אני אבל חייב... זו שיטה טובה לבזבז יריות, לא? לא, יאללה, אם אתה תנער את ה... לא זה- מנהל כלום. לא, זה בגלל שאתה עושה ככה. לא, אל תראה. תזיז, אל תזיז. תנסה עושה לא כלום. להזיז. תראה אפילו. אף אחד לא רואה את זה, אבל רק ככה שלא יכול לראות את זה. הנה, אי אפשר. הנה, לא נוגע בכלום. אני יורה לכל עבר כי אני לא יודע איפה יונתן, ואין לי כבר איך צריכים לחפש אותו. עכשיו זה רק טועים לי. זה מתחבר לי. זוז, זה הנה, עובד לך. לא נגעתי בכלום. עולה בסרטונים באים. אין מה לעשות. לא יכול כאילו ללכת מתחת לזה בגלל שזה יפריע למצלמה, אבל... מילא רציתי, אבל בטריה זה בטריה, אין מה לעשות. מוזיקה. נפעיל? ואז הוא זורק אותי כנגד הסלדין הקר. אגב, המוזיקה, הוא הורג אותי. המוזיקה עליי. הרגתי את יונתן. לא עושים קלאסי, אתה מפריע במוזיקה. לא, תגביר יאללה. לא, כי אם נגמר אתה עושה את זה ממש די, זה מפריע לי לשחק, אני לא יכול ככה. אתה יכול. זה מכבה את זה אוטומטית, בגלל זה. בגלל שאתה כאילו...
אתם מסתרים על ה... כאילו, מילא אני לא משחק, אבל מותר לי כאילו לדבר? כן, ברור. אוקיי. תראו אותי, אני איך למטה. לא עושה כלום. עושה כאילו שאני מת בעמידה. כדי לבלבל את הרעים. זה אף אחד לא בא אליי. אגב, המוזיקה עליי, שכחתי להגיד את זה. המוזיקה עליי מהמכשיר שלי. בדיוק צחקתי! כאילו... פצצה של חשמל לתוך הים. לא משתקעת עם הפצצות נראה לי. אוי, נו מה, אתם רציניים? שתיים אפילו על... לא הייתי אני הרגתי אותך, זה כמעט יסיס. איך יש חוש שזה מופיע לך על המסך? זה לא הפעלתי את זה אפילו. טוב, יאללה. אין לנו מפריע לציור, אני חייב אותי יאללה. נו יאללה, בי! נו, מה עכשיו? רגע, איפה המטענים, נוני? תגיד לי רגע איפה הם. לא יודע. לא יאללה זוז, זה... זה שווה מקום שמה אתה רוצים לראות? מה אתה רוצים לעשות סרטון שלי? שני? אבל נחכה קצת זמן, כי אני צריך גם לטעון את השאלה. נו די, אני לא יכול לשחק ככה. לא נוגע בכלום. לא, אבל זה כל שניה עושה לי את הסימון הזה. לא יודע למה, זה לא נוגע בזה. לא הפעלתי את זה. לא! טוב, אני פשוט אוציא את הבטריות. אז איך תיקח את השוט, זה לא יעזור לך. בטריות לא יעזרו לך, יאללה. שרן ואני אעשה פשוט. אז אולי תתחבר לאקסבוקס אולי. איך בדיוק? זה גם לא מחובר. לא, עם המטה של זה. אבל אני לא יכול ללכת, זה אפילו למצלמה. אז אני אחבר את זה. יאללה. יש לך עוד 20% נוני. ולא יקלטו אותך. יש הודעה לטלפון. נו, אז יש, אל תקריא אותה. סוללה חדשה. אל תקריא אותה, זה מפריע. יש לי עוד פשוט מה אני אעשה. ננדו, נועם, תצטו משהו. תתאפק שתי שניות. עכשיו, לירק. אני עכשיו... צי פה, אנחנו מצלמים משהו. אבל תדברו. טוב, אני אצא רגע מהדלת, אני לא יכולה להביא רגע בטריות חדשות, אוקיי? צלמי אחריי. לא, כן. כן. לא יודע, אולי הגיע הזמן להחליף. עכשיו זה בטריות, אני חוזר עוד כמה דקות. Don't touch my buzz! Nothing crazy when I'm upset. Someone sees him in second grade. my buzz! תחתך. Don't touch my balls, boy. Cause I'm happy for alone if you feel like a woman. הם לא רוצים, הוא הרג אותי ואני לא יכול להסתכל במסך כי זה מעצבן. No, if you know like a אני מקווה שהסרטון לא נעצר בגלל ההתראה הזאת של הסוללה. לא, הוא ממשיך. יש עוד זמן. אז השאלה לך ברור, אני הולכת להתאבד עכשיו. Fancy you know, wicked time. That's what you want to do. Coming down, coming down. אני מקווה שזה עבד לנו הפעם, לפחות לי. אם לא, אז נועם אין מה לעשות. לא בשליטתי.
bring me down. מי שמדבר נועם, אתה נלהב מהדבר הזה. אני נכנס לכספת. זה לא מדלק לי. אתה לא יודע איפה אני נמצא, זה הכספת שאתה ראית להתחבא שהוא מפעיל את המטוס. רגע, מה? לא עבודה. אתה מציץ? אתה מציץ, לנדון. ראיתי את מה שזרקת. רגע, איפה? רגע, אתה הצצת לי כאילו? לא. יא חצוף. לא. אתה הצצת לו, מה אתה מדבר? טוב, אני הולך לעשות את זה. איך לא הולך לבוא כספת? הופה! אוקיי. נראה שגמרנו. כן, בטריות חדשות די עברות לי. לא משחק יותר, אני לא יכול יותר, נראה לי מפריע. נהיה לי איתך. נו? לא, עכשיו לבוא, תיקנתי את זה, מה אתה מדבר? תיקנתי את זה. נו, הרגת אותי. תיקנתי את זה, מה אתה רוצה It's too ממני? much easy. חפתי בטריות. לנדו! אל תהרוג אותי, בוא נעשה את מה שעשינו. במיטה. מה שנשאר במיטה, נשאר במיטה. נכון. לנדו, אבל די, אל תהרוג, אל תגידו את הדבר הזה מול הצופים אתה שלנו. תשאר אותי פעם. מול הצופים הם יאללה, היו ככה. אל תהרוג אותי. לנדו, בבקשה, פליז. איפה אתה? אני מחכה איפה אתה? אני בחדר רוצה לדעת המיטות. רגע איפה אתה. לא, לנדו, תסתכל עליי שנייה. תסתכל מה אני אעשה. אל תעשה. מה אתה? לנדו, קפוץ עליי, קפוץ עליי. טוב. אל זה תעשי היה את זה. לחובבי האנשים שבינינו. לא יודעת אני בדיחת בוגד. אני לא יודעת אותך. מה, אנחנו גמרנו, אני רוצה להרוג אותך. מה, נפרדת ממני? השיעור לזה... נפרדת ממני? אני לא מוכן. השיעור לזה היה לחובבי השיעולים שלנו. יש! ונרקתי אותך. Swim in אוקיי. the darkness. וואו! מה אני? טוב, מה אני אגיד לכם? די, בוא נעשה עוד די, בוא נעשה עוד משחק, בקושי שחקתי, די. Oh yeah, baby. אני בכיין. Come to me, because... נראה, בעוד 10 רגע. שניות, בעוד 10 שניות נגיד לכם, נתראה בסרטון הבא. 5, כעבור 10 שניות. אוי, לא, 5, 4, 3, 2, 1. נתראה בסרטון הבא ביי. של בלגו.